ערב טוב, אנחנו נמצאים בערוץ פרדיסיון אידיאולוגיק, זה אומר בעברית דיונים אידיאולוגיים, והערוץ הזה מיועד לדוברי צרפתית שמתעניינים בקונסטרוקציות האידיאולוגיות הפוסט-מודרניות ובאנטישמיות. היום אני החלטתי לעשות מהדורה מיוחדת קצרה בעברית כדי לספר לישראלים מה שקורה פה בצרפת הנאורה במאה ה-21. ואתם יודעים שיש הרבה הסתה אנטישמית, וההסתה הזאת לדעתי הגיעה לשיאה בשמיני למרץ. שמיני למרץ, יום הבינלאומי של האישה, והתארגנה פה בצרפת הצעדה למען האישה. יש פה מעט קבוצות שמדברות על נשים יהודיות שנאנסו על ידי חמאס, ונשים יהודיות שעדיין נמצאות בשבי של חמאס, אבל יש שתי קבוצות חשובות בשבילנו, קבוצות של נשים יהודיות ולא יהודיות שתומכות במאבקנו. אחת נקראת סט אוקטובר, 7 לאוקטובר, והשנייה נקראת נו ויברון, אנחנו נחיה. שתי הקבוצות האלה ביקשו להשתתף בצעדה הלאומית. אחרי דיון מאוד ארוך, הן קיבלו אישור. והיו שתי קבוצות של נשים שהיו שם כדי להזכיר לעולם מה שקרה בשביעי לאוקטובר עם הנשים שלנו, ומה קורה עדיין עם הנשים שלנו שנמצאות בשבי של חמאס. שתי הקבוצות האלה שהיו באמצע ההצעדה הותקפו על ידי הפרו-פלסטינים. הפרו-פלסטינים הגיעו להצעדה לא כדי לדבר על זכויות של אישה פלסטינית או משהו כזה, אבל כדי לתקוף את היהודים. ובהתחלה הם התחילו לתקוף אותם בצורה מילולית. אתם תוכלו לראות את זה בווידאו שאני מצרפת למהדורה הזאת, והם צעקו ציונים פשיסטים, ציונים נאצים, הצעקות האלה שאנחנו כבר רגילים אליהם פה באירופה. אבל זה לא הספיק, הם התחילו להתגרות בנשים, והתחילו לתקוף אותם בצורה פיזית, וזה לא הספיק גם כן, התחילו לצעוק זונות יהודיות מלוכלכות. אפשר לשמוע את זה בווידאו, זונות יהודיות מלוכלכות בצרפת של מאה ה-21. עכשיו, הנשים האלה היו מוגנות על ידי ארגון שמגן על קהילה היהודית, ואם לא היה הארגון הזה, אז לנשים היו הרבה בעיות. אני קיבלתי את כל העדויות האלה מחברות שלי שהשתתפו בהצעדה, והתקשרו אליי בבכי, לא בגלל ההתקפות, אבל בגלל שלא יכלו להאמין שדברים כאלה קורים בצרפת של היום. עכשיו, הערה אחת. המשטרה הוציאה שתי הקבוצות האלה מההצעדה, כדי שלא יפריעו להצעדה להמשיך. לא הוציאו את פרו-פלסטינים, את קבוצות הפלסטיניות שהיה להם דגל פלסטיני בצרפת, לא ידוע מה הקשר של דגל הפלסטיני לזכויות האישה, אבל לא הוציאו אותם. והערה מאוד חשובה, הפרו-פלסטינים האלה זה לא היו ערבים. אנחנו יודעים שערבים לא כל כך אוהבים יהודים, ואולי יותר, שונאים אותנו. הקבוצה הזאת של פרו-פלסטינים, הקבוצה מוכרת, זו קבוצה של תלמידי בית ספר ותלמידי האוניברסיטה. זאת אומרת שאנחנו עכשיו בצרפת חיים אותה תקופה שהיהודים ידעו בתקופת שנת ה-30 בגרמניה הנאצית. כל אחד יכול להגיד ליהודי, או ליהודייה יותר נכון, זונה יהודייה מלוכלכת, ולא לקבל עונש. אני פשוט רוצה שתדעו איפה אנחנו חיים, ואיך הם חיי יהודי הגלות. תודה רבה.